כאן מאור צמח, ארגון לך ירושלים, בוקר טוב. בוקר טוב. אז אתם יחד עם אם תרצו, חושפים את הסיפור הזה, אנחנו מפרסמים את זה כאן לראשונה. איסוף כספים לעזור לממן כנסות של עברייני בנייה בירושלים. בשבוע שעבר הגיע סגן יושב ראש הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית בישראל בית צפאפא למפגש עם תושבים, הוא ראש עמותת אל-אקצא פריג'. שם הם שמעו באמת שהתושבים התלוננו על כנסות גבוהים של עיריית ירושלים על עבריינות בנייה בשכונה, והתנועה האסלאמית לקחה על עצמה לממן את העבריינות הזאת בעצם ולשלם את הכנסות, משהו סכום של 300 אלף שקל. צריך להבין, בסופו של דבר בירושלים מתנהלת הפקרות בנושא של בנייה לא חוקית של הערבים, והכנסות האלו אמורים להרתיע ולמנוע בעצם את הבנייה הבלתי חוקית הזאת. התנועה האסלאמית, השותפים בשלטון, לוקחים על עצמם רם, במילים אחרות. חד משמעית, לממן את הנושא הזה של בנייה לא חוקית בירושלים, ותעברים את הבנייה הזאת. ההשלכות הן חמורות מאוד, כי בסופו של דבר רם נכנסת לתוך ירושלים, גם במישורים חברתיים כביכול. אם עד היום ראינו אותה רק על הר הבית, במאבק המגנומטרים וכדומה, אנחנו עכשיו רואים אותם גם בנושאים אזרחיים. פעילות דאווה, רכישת הלבבות במזרח העיר, ועל מנת להשפיע ולהשפיע בצורה שהיא כמובן אינה טובה לישראל. כן.